עבדתי עם השבק, לא היה רשות. לא היה רשות. למדנו את המנטליות של ישראל. כאילו הדם שלהם זורם בגוף שלנו. למי הייתי הולך מדווח? לא הייתי הולך מדווח לאויב. הייתי הולך מדווח לבן אדם שאני חי ממנו. אז היו מחבלים. אז היו מחבלים, היו עושים וגם פה פצצה שם, תיק שם, ככה היו עושים. כשאני הייתי מגלה דבר, הייתי הולך לשם מדווח. בדיוק בזמן שהם נכנסו, אח שלי הזה היה נרצח. חטפו אותו מתחת את הבית. ירו בו שתי יריות בראש. זה אומר כאילו, שהם מתחילים לנקום ותת לנו לצאת מהמקום. אז אמרתי לשתי, תשמעי, אני עוזב את המקום. אני נוסע את תל אביב. אז רציתי ללכת, אז הוא אומר לי, רגע, אמא שלי גם צריכים לחקור אותה, למי, פה בישראל וזה. ורוצים לקחת אותה לשטחים, שהם רוצים להעיף אותנו. יש לי מונה למוואחד. תבעי שרפה, ואלו אנהם בדם רחלונה כולם. איקה, על אלבת חג'ג' אנו תג'יבו בלדי כולם באו. מלאת אל כנת שרפה, תלפלף חולים. טוב חלש, רוח יעני, רוח. לקחו אותה מהמשטרה, יענו, תאר לעצמך, ילד בן 11-12 יכול לתקוף שוטרים. ילד גדל בהרגשה שהוא לא טוב לו בעולם, ולא בשביל זה הבאת אותם לפה. נכון? אתה הבאת אותם כדי שיהיה להם חיים יותר טוב. נכון, נכון. ילדים שלי לא משנה, מכיר את הדרך טוב מאוד. הם באו פה לדרך טובה. והם הפכו להם את הדרך הזאת. חיפשו להם כל הדרכים שיהיו פושעים. זה מה שהם חיפשו. אני מכרתי את העם שלי. זה נקרא בוגד. ואני מודה שאני בוגד. בגדתי בעם שלי. אבל למה? למה?